שלום כולם, כאן יהיה פיילר עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-15 ל-22 באוגוסט 2020. פה אני מדברת על מה שקורה מעל ומשפיע על כולנו, בני ובנות כל המזלות. אז הנה אני אתכם שוב בלי איפור, עם פנים שרופות, מעיזה ככה, אבל כמו שאומרים על השלי, נראה לכם, תראו. כל, זה שריפה, כן? זה הכל. וגם פה. אבל נחסה זאת. ונטען לאיכות הירודה של הרשת לעשות את שלה. מה שלומכן? מה שלומכם? כיף להיות אתכם שוב. איזה שבוע יש לנו. וואו. ואני אומרת את זה במובנים חיוביים פעם. הגיע הזמן שיבוא אלינו קצת משהו טוב, והחודש הקרוב מבטיח להיות חודש מופלא. עוד לפני שאני מתחילה לדבר על השמיים, אני רוצה להזכיר לכולנו, regardless of astrology, מה שנקרא, שאנחנו חצינו כבר לתוך זמן האגדה. חצינו לתוך העידן החדש, לתוך עידן הדלאי, נושא המים. חצינו כבר לזמן שעליו יספרו בעוד המון המון שנים. הזמן שבו אנחנו, בין אם אנחנו רוצות או לא רוצות, הופכות להיות אלות קטנות. שבו המעשים שלנו הם כל כך משמעותיים, מהקטנים ועד הגדולים, שאיך שאנחנו עושות דברים הופך להיות הרבה יותר חשוב, לפעמים אפילו ממה אנחנו עושות. ואתם רואות את זה בדוגמאות של הדברים הכי קטנים שלנו בחיים. איזה מוצרים אנחנו קונות, איפה הכסף שלנו מושקע, איך אנחנו עושות את הפרנסה שלנו, איזה רעיונות אנחנו חותרות לשנות, ואיזה מקום אנחנו נותנות לזה בחיים שלנו. אפילו בכמה טלוויזיה אני צופה, אבל לא כמו בכמה, במה. האם אני צופה בטלנובלות, סליחה לכל אוהבי הטלנובלות, או האם אני צופה בכל מיני תוכניות שמעשירות את הדעת שלי, שמלמדות אותי. אני למשל רואה מלא תכנים מעניינים ב-History Channel, ב-Discovery Channel, בערוץ 8, ב-11, יש תוכניות נהדרות. מורגן פרימן כאילו נהיה הפלאג בוי של התוכניות שמערבות בעצם בין פיזיקה לבין רוחניות, ווואו, איזו התרגשות להיות חיה. כשסוף סוף, אחרי כמעט 300 ומשהו שנה, המדע והרוחניות עומדות יד ביד, ומסכימות שהדבר הזה בין שתי האוזניים שלנו באיזשהו מקום אחראי על מה שקורה בחוץ. שאנחנו יוצרות את המציאות שלנו. איזה כוח זה נותן לנו. מי הייתן רוצות להיות בסרט של עצמכם? שתסתכלו על זה יום אחד אחורה. איזה תחושה הייתם רוצה, היית רוצה או היית רוצה שתפעם לך בחזה. לגבי הפעולות. פעולות, לא המחשבות. פעולות שעשינו. אני מבינה שכרגע בגלל המצב שהגענו אליו כל העולם צריך להיות ויגן. אני עדיין נלחמת בבטן שלי כשהיא רוצה בשר. הרגלים שלנו משנים הרבה יותר מהמחשבות הנעלות שלנו. אני מבינה שלעשן זה לא בריא. אני עדיין חוטאת בכך. אז בוא נדבר על השבוע. אז השבוע הזה, יום שבת, מתחילה את נסיגתו של אורנוס. בעצם אנחנו נראה שההתקדמות שלנו קדימה נעה בצורה לא רגילה. פתאום פריצות דרך מגיעות ממקור לא צפוי, ואני רוצה להזכיר כאן את הסכם השלום שנחתם עם איחוד האמירויות. אני מברכת על כך, ואנחנו צריכות לזכור ש-2020 היא טרנספורמטיבית במלוא מובן המילה, וטרנספורמציה היא אף פעם לא רעה או טובה, אנחנו פשוט משנים דברים. ולכל אורך ההיסטוריה, כשהזמנים האלה הגיעו, אלה היו זמנים של או מגפות גדולות, או אסונות טבע גדולים, או מלחמות גדולות, אבל תמיד, תמיד, תמיד ששינו מערכות גיאופוליטיות וכלכליות, העלו מעצמות והורידו מעצמות. ואנחנו רואות איך זה מתחולל גם הפעם
מול עינינו. כלומר, המגפה הזאת הרבה יותר מבריאותית, היא כלכלית והיא פסיכולוגית, והיא שינתה את התובנות שלנו, בני האדם, לגבי כל כך הרבה דברים שלא קשורים בכלל למחלה עצמה, אלא קשורים למערכות ממשל שלנו, שקשורים למערכות הכלכליות שלנו, שקשורים לזה שאנחנו עדיין חיות במערכות שהן יותר מתאימות לזמן של המאה ה-19 מאשר לתודעה של המאה ה-21. האם זה שאין לי עבודה אומר שאני והמשפחה שלי צריכות להיזרק החוצה אל הרחוב? ואני לא מדברת על עצמי כרגע, חס וחלילה, אני מדברת על הרבה מאיתנו במצב החדש הזה של הקורונה, גל האבטלה שנוצר כתוצאה ממנו והמגפה הכלכלית. האם זה אומר שכיוון שלי אין עבודה, אני רוצה לעבוד, יש לי יכולות, עשיתי את מה שאמרו לי בבית ספר, אבל האם זה אומר שעכשיו אני והמשפחה שלי צריכים לקבוע ברעב ברחוב? או שמה אנחנו כבר חיות בחברה שהיא גדולה מזה, שהיא מכירה בזכות שלנו לחיות, כי אנחנו יצורים, חיים, וחלק מקהילה. איזה ערכים חשובים לנו? האם הקפיטליזם היה כל כך צודק? האם שוק חופשי זה הדבר הנכון? ומי באמת השליט? זה שיש לו את הכסף? או זה שאין לו? וכמו שאנחנו ודאי יודעות, בעל המאה הוא בעל הדעה. אז פה אנחנו יכולות לראות פריצות דרך מכיוונים לא צפויים. נתניהו עושה מהלך היסטורי ומביא את ההסכם הזה אל האור. כמובן שעבדו על זה חודשים רבים, והעיתוי הוא עיתוי מדויק. גם הסיפוח היה על הפרק מאותם סיבות לייצר לחץ. לפני שהייתי אסטרולוגית עבדתי בממשל, אז הדברים האלה תמיד מעניינים אותי, אף על פי שאני לא מתנבט אסטרולוגית לגבי דברים פוליטיים בכלל. אני רוצה להגיד שבשבוע הקרוב יש לנו הרבה זוויות של 150. זוויות של 150 לכוכבים חשובים ומכוכבים חשובים, והדבר הזה דורש טיהור ושינוי וזיקוך של העשייה שלנו, איך שאנחנו אחד כלפי השני, המחשבה שלנו, הדיבור שלנו, כדי לרפא משהו, כדי לפקס משהו, כדי להגיד, אוקיי, דברים שהיו בעבר לא ישובו. אני לא מרשה לעצמי לקבל כזאת התנהגות מאחרים, או לתת כזאת התנהגות לאחרים. יש פה עניין של ריפוי דרך נגיעה בכאב. ריק לוין, האסטרולוג המתוק והמקסים, שאני ממליצה לכם לעקוב אחריו, מדבר הרבה על זוויות של קווינטיילים, בי קווינטיילים, ספטיילים, כלומר שביעיות, חמישיות וחמישיות כפולות, שביעיות כפולות כאספקטים קסומים שצריך מאוד לשים לב אליהם. בעצם אני מדבר על בי קווינטייל, 144 מעלות, שיגיעו קצת אחרי ה-150 האלה שאנחנו רואים השבוע בשמיים. ולכן, הזמן הזה של הזיכוך, של הריפוי, אפשר להגיד, אוקיי, זה אולי היה חלק דרוש מהעבר, אבל זה כבר משקל מת. אני לא יכולה להמשיך לחשוב ככה, אני לא יכולה להמשיך לפעול ככה. צריך להתקדם, להשאיר את זה מאחור ולהתרכז במה שחשוב. יכולים להוביל למקום קסום ומאוד מאוד יצירתי. ה-144 מעלות האלה הם מקומות קסומים שאנחנו מביאים באמת מהפירות הכי עסיסיים של הנצח אל תוך ההוויה. אנחנו רואים את האספקטים האלה הרבה פעמים במפות של קומפוזרים גדולים, בבאך, בבטהובן, בכל מיני ממציאים גדולים, אמנים גדולים. אז אנחנו נכנסים לתוך זמן טוב, ועוד סיבה לראות את זה, זה הירח החדש שיהיה לנו במרכז השבוע, ירח בצמוד למרקורי, במשושה ומשולש לצירי הדרקון של הירח. זה מבטיח חודש מופלא, מדהים, הרבה יותר קל, כמה שאנחנו צריכות את זה. מגיע לנו כבר, חיכינו לזה. אז הנה, בא לנו חודש שהוא הרבה יותר קל. אם אנחנו הולכים ליום שבת, אמרנו, יום ראשון להיזהר מהגזמות, יום עם המון אנרגיה, השמש במשולש למאדים, כוכב האנרגיה הזכרית, זה נותן לכל הימים האלה כוח להגשים, כוח לעשות. מאוד ממליצה לכם לעשות את הדברים, להיות פעילים ולהשקיע את האנרגיות האלה במקומות חיוביים בחיים שלכם כרגע, לא לוותר. זה גם יום רגיש, כי ונוס במרובה לחירון ביום הזה.
זה אומר שבמיוחד במערכות יחסים או בעניינים של כסף, לשים לב, להיות רגישות, לא להיות אובססיביות, לא להיות דורשניות מדי, לא לגלוש מעבר לסיר. זה נכון גם לגבי יום שני, ה-17, לשים לב לתקשורתיות שלי. במובן הזה יש קו דק ביום הזה בין אסרטיביות לאגרסיביות. אפשר להיות forthcoming, אבל לא aggressive. כלומר, להגיד את שאל הלב שלכם בצורה מספיק דיפלומטית, שיוכלו לבלוע את זה. וזה יום סופר מיוחד לעשות בו טקסים, לעשות איזושהי מחשבה על הרצון שלי לגבי שלושת החודשים הקרובים. בעצם מרקורי נמצא בקזימי, בצמידות עליונה, בלב השמש, וזה הזמן שבו בעצם המרקורי הכי רחוק מכדור הארץ, ואנחנו יכולים לקחת את האנרגיות הגבוהות שלו, הפילוסופיות שלו, האסטרטגיות שלו, ולראות איפה אנחנו היינו רוצות לראות את עצמנו בעוד שלושה חודשים מהיום. באיזשהו מקום זה כמו מרקורי מלא בשיא הזריחה שלו עם השמש אל מול כדור הארץ, ו לראות גם איך הדברים שאנחנו עשינו בחודש וחצי האחרונים הצליחו לתפוס או לא לתפוס. זמן של watershed moment, מעבר מים, איך קוראים לזה? פרשת מים, שבו אנחנו יכולות לראות מה עובד, מה לא עובד, להבין, אוקיי, אם זה אני צריכה להמשיך הלאה, זה צריך לעוף, וחשוב לעשות את התהליך הזה. עכשיו אני רוצה להגיד משהו. אני שמעתי לאחרונה, והייתי צריכה לעשות מהלכים גם בקבוצה שלי לאחרונה כדי להוציא אסטרולוגים מסוימים מהקבוצה בעקבות דיבורים שלהם שהגיעו אליי, שהיו אלימים ושהיו נוטפי שנאה וזעם, ולקחו את התחזיות האסטרולוגיות והכפיפו אותם אל הדעות הפוליטיות, שזה משהו שאתם צריכות להיזהר כשאתם רואות אסטרולוגים או אסטרולוגיות עושות או עושים. אנחנו לא יכולות לקחת את הדעות הפוליטיות שלנו, בין אם הם שמאל או ימין, ולהכפיף אותם לתחזיות האסטרולוגיות שלנו. הכוכבים, אין להם פוליטיקה, אוקיי? וברגע שאתם רואים אסטרולוג או אסטרולוגית עושים כזה דבר במקום שנראה לכם ומרגיש לכם לא שוויוני, זה גם לא מקצועי. ברגע שאתם רואים אסטרולוג או אסטרולוגית קוראים לשנאה, אומרים מילים שמזכירות משטרים חשוכים ולא מילים של אור ואהבה, יישמרו לכם, יישמרו לכם, ויזהרו מלצפות ולהקשיב לאותם אנשים, כי זה חושך וזה פחד שהם עוררים, לא אהבה ואור. וזה כל מה שאני אגיד על זה. אז יום שני ה-17, יום מצוין לעשות בו טקסים וגם לעשות בו חשבון נפש, גם לגבי המילים שלנו, גם לגבי הרעיונות שלנו. ובגלל זה גם אני שמחה שאמרתי את שאמרתי. ונוס נמצאת במשושה לאורנוס ביום שלישי ה-18 לחודש. זה יום להיכרויות חדשות, זה יום לדרכים חדשות לעשות כסף, לחשוב מחוץ לקופסה, ובכלל לערב את החדש במובן הזה בחיינו. הוא גם במרובה, אורנוס גם במרובה לירח באותו יום, אז לפחות עד הצהריים יותר לשים לב ולעשות זה בצורה קונסיסטנטית ולא יותר מדי שועצת קדימה. אנחנו מגיעות אל הירח החדש ביום רביעי ה-19 לחודש ב-26 מעלות של אריה, בצמוד למרקורי, במשולש למאדים, המון אנרגיה, אנרגיה חיובית. אני מאוד אהבתי איך שהירח החדש שזה נראה ואת מה שהוא מבטיח לחודש הקרוב. הרבה התקדמות חיובית, הרבה חשיבה חדשה, הרבה אפשרויות שלא חשבנו עליהן קודם ויכולות שלא ידענו שיש לנו. לא הכל מושלם, however, אבל כמו שאנחנו יודעות, כבר בשבוע שעבר בסרטון אמרתי, יש לנו את כל החבר'ה היותר שחורים בשמיים, הפלוטו, יופיטר, שבתאי, פלס אתנה, שככה יוצרות את כל הסחרור שאנחנו חוות מסוף שנה שעברה, הזמן הזה שדיברו עליו כל כך הרבה שנים, והאסטרולוגיה שחזר, ומאדים ואריס והירח השחור שגם ככה עומדים שם בצמוד אחד לשני במדויק גם השבוע.
ומחרחרי ריב, מלחמה ואגרסיות וכעסים, וונוס שהייתה על רום השמיים, וירי אין טוב מוונוס לחתימה של הסכמים. אולי לביבי נתניהו יש איזה אסטרולוגית או אסטרולוג שאיתם הם מתייעצים, כי זה בהחלט זמן מעולה להסכם. ואני בכלל חושבת, אם יותר לי להתנבא לגבי משהו, שקשה ככל שיהיה הזמן שעומד לפני ישראל בחצי שנה הקרובה, עם נסיגת מאדים המאוד משפיעה הזאת על המפה שלה ועל המנהיגים שלה, אני חושבת שבסופו של דבר זה יעשה לנו המון המון טוב. אני חושבת שנצא עם הרבה טובות מהזמן הקשה הזה, שלא יכולנו לחלום עליהם קודם. ואמן ואמן לכך, ואמן שנכוון לכך גם כן במחשבותינו היוצרות מציאות, שנבחר באהבה ולא בפחד. אמן. לא רק אנחנו, כולם. אז הירח החדש הזה הוא ירח מצוין, יש בו המון אנרגיות, מבטיחות שיהיה לנו חודש מאוד אנרגטי, חודש שאפשר לשים בו מטרות ולהתקדם בהם. מרקורי עצמו עובר לבטולה כמה שעות אחר כך. מרקורי בבטולה מרגיש הכי טוב שיכול להיות. באמת התקשורת שלנו הופכת להיות הרבה יותר מדויקת, הרבה יותר מרפא. מרקורי ובטולה קשורים הרבה פעמים לתיקון. ותיקון לא רק במובן של לסדר דברים כדי שיעבדו ברמה הלוגיסטית, אלא תיקון ברמה הקבלית של העניין, של תיקון עצמי, של תיקון העולם, של ריפוי במובן הזה. ומרקורי בתולה יכול באמת להביא את זה בשיח בינינו, בתקשורת בינינו, יכול להביא את זה בכלל לדייק דברים, להגיד את המילים שבונות ולא שהורסות, כמה שזה חשוב בזמן הזה. וכל מי שמחרחר ריב ומלחמה ופחד כרגע יאכל אותה מזה, זה מבטיחה לכם לגמרי. יום חמישי ה-20 הוא יום מצוין לאהבה, הוא יום מצוין להנאה, הוא יום מצוין להיות עם חברים, לקבל סיפוק, הוא יום להרשות לעצמנו לחוות חוויות חדשות, רק לא ללכת רחוק מדי, כי אז אנחנו נרגיש את זה בערב. ערב דווקא יותר טוב להירגעות, לזן קצת. יום חמישי מלא אנרגיות. דווקא, יום שישי מלא אנרגיות. ויום שבת עצמו צריך יותר לשים לב, יותר לשים לב במיוחד במערכות יחסים. להיזהר מהגזמות שוב. והשמש עוברת לבטולה, מזל טוב לכן כל הבטולות, אתם חלק מהאהובותיי הגדולות לאורך השנים. יש בכם משהו מקסים על המרווח הזה בין האנליות, ה-OCD והפזרנות והרצון להתמסר ולאבד שליטה. אז שתהיה לכם שנה מצוינת. אני רוצה להזכיר לכם שהמחירים עולים מהשבוע, אם אתם רוצות איתי קריאה או קורס במחירים הישנים. יום ראשון זה היום האחרון להזמנות באופן מוחלט, וגם אם אתם רוצות לקבוע לעוד חודש למשל, זה בסדר. ותודה שאתם מקשיבות, שתפות את הסרטונים האלה, מגיבות עליהם, זה חושף אותם ליותר אנשים. אני אוהבת אתכם, את כל התמיכה שאתם מעניקות לי. שנחיה הרבה ונשגשג כולנו, כן יפה אלינו, להתראות.